נתניה, חודש טוב בעזרת השם. קשה להגיד במצב הזה ערב טוב קהל קדוש, אבל שיהיה בעזרת השם חודש טוב פה לכולם, ושכל הקהל הקדוש יגיע לכאן כדי לכבד את המשפחה, שאני חושב שאין מילה אחרת להגדיר את מה שקרה פה לפני חודש ימים, טרגדיה, אסון מאוד קשה, שהיום באנו בעזרת השם להתחזק ולחזק, לנסות לחזק את הקהל הקדוש במידה שאני חושב שהיא חסרה לנו עכשיו בימים האלה. ואני חושב שבעזרת השם אם ניישם את השיעור הזה ונשמע אותו קודם כל, וכמובן שאחרי זה אנחנו ניישם אותו, כי לא המדרש הוא עיקר, לא הדרשה זה העיקר, אלא המעשה. יכולים אחרי זה לבוא ולהגיד הרב איזה יפה דיברת, טוב מאוד, השאלה אם אנחנו באמת ניישם את זה אחרי השיעור הזה. ואני חושב שאחד הדברים, אפשר לקרוא לזה חז ושלום, כן, המגפה החדשה בכל מקום שהוא, אני בעצמי, בעניותי הרבה, אני מגיע לסוכות אבלים, ולפני שאני מגיע אני מבקש מאנשים שאמונים על הוואטסאפ שלנו ועל הכל, שישאלו מה סיבת הפטירה ומה קרה. אז הרבה אומרים לי לאחרונה, בעיקר בחצי שנה, 8 חודשים האחרונים, אמרו לי שזה דום לב. דום לב, דום לב, כל מקום שאני שומע התקף לב ודום לב, וזה דברים שהם אי אפשר, השכל לא יכול להכיל את זה, שבחורים צעירים, ממש צעירים, מקבלים את הדבר הזה. זה דבר שהוא איום ונורא, שלא נשמע דברים כאלה בכל השנים. אני לא יודע אם אתם ככה ערים לסטטיסטיקה של מה שקורה, אבל בשנה הזאתי עלה 7% התמותה בישראל, יותר אנשים שנפטרים. ולצערי הרב אני אומר את זה, כן, אני באתי היום כדי לקיים את מה שאומר ספר נתיבות החיים בשם שלמה המלך, טוב לכת אל בית האבל מבית המשתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. אומר שלמה המלך במילים אחרות, מה זה והחי ייתן אל ליבו? כל מי שנכנס לכאן, תדעו לכם, יש לו זכות מאוד גדולה, אומר שלמה המלך, להבין שהחיים בסוף נגמרים. והחי ייתן אל ליבו. כל מי שנכנס לכאן מבין במילים כאלו או אחרות, שהוא מבין שבסוף, כל מי שנכנס לפה מגיל 18 מבין את זה, כל מנה שנכנס לפה בגיל 70 מבין את זה, אומר שלמה המלך, והחי ייתן אל ליבו. גם הסעודה שבדעת השם יש פה, חוץ מכבודכם, בסוף זה הולך בבית הכיסא. מה שנשאר מההשכרה, מה שנשאר מהשיבה, זה הדברי תורה שעושים. זה הדברי תורה שאומרים, זה הדברי תורה שבאים לחזקים את הקהל. מי שמכיר את השיעורים שלנו, הוא יודע שבדרך כלל השיעורים שלנו זה לא ליטופים. זה שיעורים שבאים ומעוררים את האדם ומקיימים ומנסים לקיים יותר נכון. אנחנו את דברי דוד המלך. מי האיש החפץ חיים? מי זה בן אדם שרוצה חיים? אומר דוד המלך, נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. קודם כל, סור מרע. השיעור הזה אנחנו נעבוד עליו בעזרת השם, שהוא יהיה סור מרע. אומרת הגמרא במסכת ברכות, שרבי יוחנן היה עובר ומנחם הורים שאיבדו את הילדים שלהם. אומרת הגמרא שאי אפשר לנחם הורים שאיבדו את הילדים שלהם. אי אפשר. אמא שאיבדה את הילד שלה, אבא שאיבד את הילד שלו. אומרת הגמרא, רק להגיד המקום ינחם אתכם. רק אחד בעולם, יחיד ומיוחד, הקדוש ברוך הוא, יכול לנחם משפחה שחד ושלום איבדה את אחד מהילדים שלה. למה? כי דרך העולם, מעשה בראשית, כשהילדים קוברים את ההורים, אבל ברגע שזה נהיה הפוך, זה אומר שיתהפכו עלינו מעשה בראשית. ולמה יתהפכו עלינו מעשה בראשית? בעזרת השם בשיעור הלא ארוך שהכנו פה, ואני אקדים ואני אומר, המטרה שלי בשיעור זה חס ושלום לא לפגוע באף אחד פה. כולם פה הם אחים שלי ואחיות שלי. אני יודע שהשיעור הזה זה שיעור שהוא לא פשוט, אני הכנתי אותו ואני יודע שגם הדברים שאני הולך להגיד בו הם דברים לא פשוטים, אבל זה נטו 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 מאהבה קודם כל אליכם. דבר שני, ללא נשמת הנפטר, שכל מעשה שמישהו ייקח פה עליו של סור מירה וקל וחומר של ועשה טוב,
זה יטיב עם הנפטר הרבה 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 יותר, כי כל מי שהגיע לפה זה לכבוד הנפטר ולכבוד המשפחה, משפחת בוארון היקרה שאיבדו את אחד מהיקירים שלהם. שיהיו כל עברי התורה האלה לעילו נשמת סער זיכרונו לברכה בן אילנית, הקדוש ברוך הוא ישמרה ויחיה בעזרת השם וריח ויעריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים בעזרת השם. אומרת הגמרא במסכת מגילה דף י"ד, ויסר המלך את הבעתו מעל ידו ויתנה אל המן בן עמדת האגגי צורר היהודים. אומרת הגמרא במסכת מגילה, תדע לך גדולה, תכף הגמרא ידבר על זה, שכתוב ויסר המלך, יש לנו דעה מחזל ברורה שכל פעם שכתוב במגילה המלך זה מלכו של עולם, קדוש ברוך הוא, ושכתוב במגילה המלך החשברוש זה המלך החשברוש. כתוב ויסר המלך את הבעתו מעל ידו ויתנה לאמן בדמדת האגגי צורר היהודים. אמר רבי אבא בר כהנא, גדולה, שימו לב, עשרת הטבעת יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שנתנבו לישראל שכולם לא החזירו אותם למוטב, ואילו עשרת הטבעת שהסיר המלך והעביר לאמן זה החזיר את עם ישראל למוטב. במילים אחרות, אומר רב כהנא, תדע לך שהקדוש ברוך הוא מסיר את הטבעת שלו ומעביר אותה לאויבינו, לא עלינו, לחיזבאללה, לג'יהאד, לחמאס, ומעביר אותנו לידיים שלהם, זה יותר גדול מכל רב בישראל שידבר, ואומר את הגמרא, יותר גדול מ-48 נביאים לאורך כל הדורות של עם ישראל, שזעקו וצעקו, רבותיי, תחזרו בתשובה, תפסיקו עם מעשים הרעים, לא הקשיבו עם ישראל. למה? אומרת התורה, עם קשה עורף הוא, עם קשה, אבל ברגע שהחשברוש הסיר את הטבעת והעביר אותה לאמן הרשע, שכתוב עליו צורר היהודים, כל עם ישראל חזר בתשובה. למה אני אומר לכם את זה רבותיי? שימו לב, שאני לא זוכר כבר אם מישהו זוכר, כן, אבל לפני שבוע וקצת היינו נתונים לירי של טילים מסיביים, 400-500 טילים בכמה ימים, בן פורת יוסף, ואני אומר לכם בשם התורה, לא בשמי, זה לא דעתי, אנחנו כרגע נמצאים ברחמים גדולים מאוד מאוד של הקדוש ברוך הוא, מאוד, כי מה שקורה היום בעם ישראל ברחובות, לא לקטרק חס ושלום, אני רק מביא לכם תמונת מצב שאתם ודאי לי שיודעים אותה, המציאות הקשה הזאת של שנאת חינם, המציאות הקשה הזאת היא של אנשים ששונאים אחד את השני, רק בגלל הדעות, לא בגלל איזה משהו אחר, בגלל הדעות מביא חורבן מאוד קשה על עם ישראל, מאוד קשה, והקדוש ברוך הוא עדיין איתנו ברחמים גדולים, שזרקו עלינו קרוב ל-500 טילים ולא קרה שום דבר. אבל מתי עם ישראל מפסיק עם ההפגנות? מתי עם ישראל מפסיק עם הדיקטטורה? ומתי עם ישראל מפסיק את כל הדברים האלה? מתי שמעבירים את הטבעת לחמאס, לג'יהאד, לחיזבאללה. אז עם ישראל מתעורר ואומר, טוב, אז הפעם לא נעשה הפגנות, אז מספיק. אז כבר מחליפים את הכתבות בחדשות, אז כבר לא מדברים על הדברים האלה יותר. למה? כי סך הכל הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא רוצים את ההנהגה שלי? הנהגה של חסד, הנהגה של רחמים, אין בעיה. קחו, תקבלו הנהגה של אנשים אכזריים. מה אמר המן הרשע לאחשוורוש? ישנו עם אחד, מפורז, מפוזר, מפורד בין העמים. יש עם אחד כזה. תן לי להשמיד אותו. ויסר המלך את הטבעת ויתנה לאמן בן עמדת האגגי צורר היהודים. מתי שאנחנו בינינו אין שלום? מה ישר קורה? הקדוש ברוך הוא משנה את ההנהגה בעולם. אין בעיה, אתם לא רציתם? אין בעיה, קחו. שם את ההנהגה באויבים, ואז מדינה שלמה במשך שבוע תחת המתקפות. רגע, אני כן אצא למכולת, אני כן אלך לאירוע, אולי יזרקו טילים, אולי לא, אולי זה... הולה, שבוע לפני זה לא חשבת על זה. הקדוש ברוך הוא עצר את העולם, עוצר את המדינה, עוצר את העם הזה. למה? בגלל מה זה?
בגלל שאנחנו לא נהגים כבוד זה בזה. לא שמים לב אחד על השני. אתם יודעים, לפני איזה כמה זמן שאל אותי איזה מישהו, כהן, הוא שאל אותי, תגיד לי רבנו, מה קורה למי שפוגע בכהן? מה העונש שלו? אנשים רק רוצים לדעת, מה העונש על האדם? מה הגזר דין עליו? אני אומר לו, למה אתה שואל? אני יודע שכהן זה במעלה גבוהה, זה דרגה גבוהה, אסור לפגוע בכהן, אסור לפגוע בזה. אני רוצה לדעת מה העונש של הבן אדם הזה. תגיד לי, במקום שתבקש עליו רחמים, אתה רוצה לדעת מה העונש שלו? בואו תקשיבו מה הגמרא אומרת. כל שחברו נענש בגללו, אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. כל מי שנענש בגללך, תדע לך, אומרת הגמרא, אמר רבי יעקב, מסכת שבת, דף קוף ממתת. כל מי שנענש בגללך, ורצית גם שהוא יענש בגללך, דע לך, תדע לך. בעולם הבא אתה לא עם הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא היה צריך להעניש מישהו בשבילך. בגללך הוא העניש אותו. למה? כנראה לא מחלת. כנראה בקריאת שמה של המיטה לא אמרת, הרי אני מוכל וסולח לכל מי שעשה כנגדי, כל מי שחטא כנגדי, כל מי שעשה לי דברים רעים, אני לא מוכל. למה? למה אתה לא עושה את זה? למה? אתה רוצה שהיהודי הזה יענש? איזה מי שאמר לפני כמה ימים, תקשיב, וזה האחיין שלי רב עם אחותי שזאת... מה העונש של מי שלא מקבל את ההורים? למה לדרוש עונש? למה לדרוש עונש? למה השנאה הזאת? למה עם ישראל זה עם קדוש? עם ישראל לא יכול להיות שהוא ישנא את אח שלו. לא יכול להיות שהוא יבקש רע על אח שלו. רבותיי, הלך ממכם אח קרוב, חבר קרוב, בן, הוא דוד של מישהו. הוא אחיין של מישהו, הוא נכד של מישהו. אומרת הגמרא, אחד מבני החבורה שהלך, שנפטר, תדאג כל החברה, כל החבורה כולה. כולנו פה צריכים היום לדאוג. אין גרנטי לאף אחד. מי שיכול להגיד, מחר בוקר אני אקום, אני אצא מפה חד ושלום, יקרה איזה משהו, מי שיכול לבוא ולהגיד את זה? אומרת הגמרא, הלך אחד מבני החבורה, כל החבורה צריכה לדאוג. כולם, כל מי שיושב פה, הוא היה בן החבורה של כולם, הוא היה בן של מישהו פה, אמרתי את זה. צריכים לדאוג, רבותיי, אנחנו נמצאים בימים לא פשוטים, בימים שבאמת כל אחד מאיתנו צריך לדאוג לקרובים לו, למי שהכי קרוב אליו, למשפחה שלו, להורים שלו. אתם יודעים, אני מצטער שאני ככה אומר את זה, כן, אבל אני כל כך מושפע מהשיחות שאני מקבל, שלא תדעו. ילדים היום נהיו אכזריים להורים שלהם, ברמות שאתם לא מבינים אפילו. אם אני אגיד לכם, אני לא רוצה להגיד איפה זה היה, אני לא רוצה לרמוז שום דבר או משהו כזה, אבל שתבינו מה אני אומר לכם, שהיום, הזוג הזה, אלה שהביאו אותך לעולם, אתה מתאכזר אליהם, אתה מקלל אותם, אתה מבזה אותם, אתה משאיר אותם לבד בשבתות, אתה משאיר אותם לבד בבית יתומים. מה זה בית יתומים? זה הבית אבות שיש היום, זה בית יתומים. התקשרה לי איזה מישהי מבוגרת בת 60 פלוס, אומרת לי, יש לי 32 נכדים, אף אחד לא בא לבקר אותי, אף אחד לא שואל לשלומי, את אף אחד אני לא מעניין את הרב. הילדים באים פעם בשבת כן, שבת לא, ושמעתי ככה בחצי אוזן שהבת שלי מתווכחת עם הבן שלי, מי יבוא לראות אותי השבת הזאת? שאני לא עזבתי אותם לרגע אחד, לשנייה אחת לא, עשיתי להם הכל, הכל. שתבינו רבותיי, אם לא נשנה את העמידות האלה ואת הגישה הזאת ואת כל הטובות האלה של איך מכבדים ומה עושים ואיך ומה מדברים, יש הכל בתורה הקדושה. אבל רוצים להעלים איתנו את התורה הזאת, רוצים לקחת אותה מאיתנו. שתבינו רבותיי, אמרו את זה כבר כמה אנשים מאוד בכירים, כן? גם בעולם התורה, בוודאי שבעולם התורה. אין היום במדינה הזאת שמאל וימין. אין היום. יש מלחמת דת. רוצים לעשות לנו במדינה הזאת קוליסאום אחד גדול. הכל רק אל תהיה דתי. הכל רק אל תשמור תורה ומצוות. הכל תעשה. תהיה...
מהמשכבים, מהמצדים, אבל דתי זה מוקצה כבר. דתי זה כבר, אל תהיה יותר דתי, אל תהיה יותר שומר. אם עכשיו עוד כמה שנים אתה תגיד שאתה נשוי לאישה, יחשבו שאתה משוגע. יחשבו שאתה לא נורמלי. מה אתה, באמת? כן. מה אתה עושה קידוש? אוי ובוי. באמת? מקווה שאתה סוגר את החלונות שאתה עושה קידוש. אוי ובוי. אתה שומר שבת? אתה הולך לבית כנסת? לא יכול להיות. זה כבר עבר מן העולם, זה פסה. זה מה שרוצים לעשות לנו עכשיו. לחזק את התורה ואת המצוות זה הדבר הכי, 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 הכי חשוב שיש היום. אומר הנביא מיכה, אגיד לך אדם הטוב, ומה השם אלוקיך דורש מעמך. בואו תקשיבו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. כי מסות משפט ואהבת חסד, ועצנע לכת עם אלוקיך. תעשה משפט, אבל במשפט הזה שאתה מכריע מישהו, תן אותו לקף זכות, תשפוט אותו לחסד, אל תשפוט אותו לרע. ראית אותו עושה משהו לא טוב, בסדר, אבל אל תגזור עליו דין. ולהרבות חסד, ולהצניע לכת עם השם יתברך, אתה כבר עושה משהו. אוקיי, השתבח שמולד, אתה כבר עושה משהו. אתה עושה צדקה, איזה מישהו אמר לי, כן, אתה יודע רבנו, אני שומר שבת ואני זה, בסדר, אבל זה שלך, צדיק שלי. זה שלך, זה לא של אף אחד אחר, זה שלך, תצניע את הדברים שאתה עושה ותאהב את הצדקות ותאהב את החסדים ותאהב את הגמילות חסדים שאתה עושה. זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש מעמך. אני אגיד לכם איפה זה עבד לנו. לעניות דעתי הדלה. כבר בתורה, מחילה אם אני מפריע שם למישהו, אני לא מתכוון להפריע, מחילה. משה רבנו, גדול הנביאים, אבי אבות הקף זכות של עם ישראל. תקשיבו מה הוא אומר. תקשיבו טוב מה משה רבנו אומר. משה רבנו יוצא מהארמון, אחרי 18 שנה שגידל אותו שם פרעה. יוצא מהארמון, רואה שני אנשים עבריים, רבים אחד עם השני. רבים, רבים מכות. אמר לו, למה, למה אתה? למה אתה מכה רעך? אל תכה רעך. תקשיבו מה אומרים לו. ויאמר, מי שמך לאי שר ושופט עלינו? על אורגני אתה אומר? מה אתה מעיר לי בכלל? מי אתה שתעיר לי? מי אתה שתגיד לי משהו? מה? סתכלו, סתכלו, תראו לפני כמה שנים זה היה, היום אתה רוצה להעיר לאיזה בן אדם? די, עדיק שלי, אל דבר לשון הרע, זה לא, מי אתה בכלל? הוא אומר, מה אתה מעיר לי? די, נשמה שלי, תפסיק לעשות רע לאנשים, אתה הורס משפחות, אתה... מה רבנו? תקשיבו מה אומר רש"י. אכן הודע הדבר כמשמעו, אומר משה רבנו. הייתי תמה עליו, משה רבנו אומר במדרש. מה חטאו עם ישראל מתוך 70 אומות שמגיע להם כזאת שואה במצרים? זרקו את הילדים ליאור, הרגו לנו את התינוקות, שמו אותם בתוך הפירמידות, עבדו, רצחו. מי שחושב שהשואה שהייתה לפני 80 שנה, כן, אני גם הייתי בטיול ההוא, ואני הזדעזעתי חוץ לארץ. הייתי בקרקוב, הייתי בפולין, הייתי בכל המקומות האלה, כן? הזדעזעתי. אבל אם אתם חושבים שזה אפילו לא אחד ממאה מהשואה שעברנו במצרים. אומר משה רבנו, אבל אני רואה שהם ראויים לכך, בגלל שהם רבים אחד עם השני. בגלל שהם מלשינים אחד על השני. בגלל שבן אדם עכשיו הוציא עוד 20 מטר מרפסת החוצה. ואתה הולך ומה אתה עושה? מלשין עליו לעירייה. מויסר, אתה מוסר אותו לעירייה. למה? כואב לך שהחבר שלך הרחיב קצת. למה? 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 למה אתה צריך לחיות ככה בצרות עין הזאת? אומרת הגמרא, מישהו צר עין מקצר ימיו. ומישהו טוב עין מאריך ימיו. שנאמר טוב עין, הוא יבורך. מי שיש לו טוב עין על חבר שלו. עכשיו הבת שלך עוד לא התחתנה, בסדר? עוד לא התחתנה הבת שלך. אבל הבת של השכן התחתנה. אתה אומר לעצמי, יש אנשים אומרים, איך הם היו באותו מעון, באותו גן, באותו בית ספר, באותו זה, איך היא התחתנה והבת שלי עוד לא התחתנה. למה? תשמח. בזה שתשמח, הקדוש ברוך הוא ייתן לך גם שמחה. למה? כי טוב עין הוא יבורך. אומר משה רבנו, ראיתי שניים רבים מכות רצח, באתי להעיר להם, באתי להגיד להם,
מה הם אומרים לי? מה אתה מתערב? אני רואה שהם ראויים לכך שהם עבדו עבודת פרך במצרים, אני רואה את זה. רבותיי, קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם שאני מאוד מאוד מתחבר ואוהב את דוד המלך, זה מלך ישראל. ואני רוצה להגיד לכם שאחד המזמורים בתהילים, שלצערי הרב הרבה אנשים אולי לא הבינו מה כתוב פה, או רבנו, למה אתה מקלל בשיעורים שלך? חס ושלום, אני לא מקלל אף אחד, ואני לא מאחל רע לאף אחד. כל המטרה שלי, שאני מגיע לשיעורי תורה, זה שאנשים יקבלו על עצמם לחזור בתשובה ממעשיהם הרעים. קודם כל, סור מרע. תפסיק לעשות דברים רעים. אחרי זה, תעשה טוב. ושוב פעם אני אגיד, רבותיי, מה שאני הולך להקריא לכם עכשיו, זה מזמור תהילים שכתב אותו, לא הוא ולא אחר, דוד המלך. ואני רוצה שתקשיבו טוב מי זה בן אדם אהוב אצל השם ומי זה חס ושלום בן אדם ששנוא אצל השם. למנצח לדוד מזמור, אלוהי תהילתי אל תחרש. אבא, עכשיו אני מתפלל עליך, אל תחריש את האוזניים. כי פי רשע ופי מרמה עליי פתחו, דיברו איתי לשון שקר. יש אנשים שדיברו איתי דברים של שקרים. מה, מי אלה האנשים האלה? ודברי שנאה סבבוני ולחמוני חינם, תחת אהבתי הסתנוני, ואני תפילה. אני אהבתי אותם, נתתי להם, חיבדתי אותם, עשיתי להם שלום בבית. במזמור אחר הוא אומר, גם מי שלומי אשר בטחתי בו אוכל לחמי יגדיל עלי עקב. מה זה איש שלומי? איש שעשיתי לו שלום, איש שנתתי לו אוכל, איש שנתתי לו הכל. מה עשה? יגדיל עלי עקב, דרך עליי. מי שילמד מי זה דוד המלך, החיים שלו היו מחובים, איך אומרים בשפה של המרוקאים? אללה איסטר. אבל בואו תקשיבו מה הוא אומר. ואני תפילה, וישימו עליי רעה תחת טובה, ושנאה תחת אהבתי. עשיתי להם כל החיים רק טוב, ומה הם השיבו לי? רעה. אומר שלמה המלך, הבן של דוד המלך, המשיב רעה תחת טובה, מי שעשה לך טוב, חס ושלום, וישבת לו רע, לא תמוש רעה מביתו. ספר משלי, דוד המלך, שלמה המלך החכם מכל האדם אומר, בן אדם עשה לך טוב וישבת לו רע, אין מצוות השבת הטוב. יש איזה מצווה? הכרת הטוב. מישהו עכשיו שם לי $1,000 בחתונה. אני יכול להחזיר לו $1,000? לא, לא יכול להחזיר לו. אבל מה יש לי עליו? הכרת הטוב. אבל אם חס ושלום בן אדם עשה לך טוב, וישבת לו רע, אומר שלמה המלך, תדע לך, לא תמוש הרע מביתו. וככה אמר דוד המלך. תקשיבו טוב מה הוא אומר דוד המלך, תקשיבו טוב. אפקד עליו רשע ושטן יעמוד על ימינו. אבא, מי שעשה לי רע ושיב לי רע תחת טובה, תפקיד עליו מישהו רשע, שהשטן יעמוד לימין שלו. בישבתו יצא רשע ותפילתו תהיה לחטאה. אם חס ושלום הוא יתפלל אליך אבא, אל תשמע את התפילה שלו. שזה יהיה כמו חטא שהוא יתפלל. תראו, תראו איזה דברים קשים, אני בכוונה מקריא לכם את זה רבותיי. אני לא כדי לעשות למישהו רע פה, חס ושלום, עוד פעם אני אגיד את זה. תבינו מה עכשיו הוא אומר, תקשיבו טוב. יהיו ימיו מועטים, פקודתו ייקח אחר. מי זה פקודתו של אדם? אשתו. למה? הוא פוקד אותה. יהיו ימיו מועטים, אני מאחל לו שהוא לא יחיה הרבה זמן. למה? שפקודתו ייקח אחר. תקשיבו מה הוא אומר, מי זה האיש הזה? תכף תראו מי זה. יהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה, ונו ינו בלה ושאלו ודרשו מחרבותיהם, ינקש נושה לכל אשר לו, ויבוזו זרים ויגיעו לו. תקשיבו, תראו מה הוא אומר. אל יהיה לו משך חסד, ואל יהיה חונן ליתומיו, גם לילדים שלו שלא אף אחד שיעזור להם. תראו מי, תכף תקשיבו. יהיה אחריתו להחריד בדור אחר ימח שימם, ייזכר אבון אבותיו. תבינו רבותיי, כל מי שיושב פה, זה לא בזכותו. זה בזכות האבות שלו. זה בזכות הסבא של הסבא של הסבא שלו שעשה מצוות, יש לנו זכות לשבת פה. דוד המלך אומר, אל תזכור לו את זכות האבות שלו. אומר דוד המלך, ויאהב כלליו ותבואהו ולא חפץ את דברך ותרחק ממנו, וילבש כללה כמידתו ותבוא כמים בקרבו וכשמן בעצמותיו.
תראו מה הוא אומר. יען אשר לא זכר עשות חסד, וירדוף אי שוויון, ונכעל לבדיו למוטט. מי מקבל את כל הכללות האלה, חס ושלום? מישהו ששכח לעשות חסד. יען אשר שכח לעשות חסד. רבותיי, אני שהכנתי את השיעור הזה, שאלתי את עצמי, איך יכול להיות שבן אדם שוכח לעשות חסד? זה הרי טבוע לעם ישראל בעצמות. מי זה בני בניו של אברהם אבינו? ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אם ראית בן אדם שהוא לא גומל חסד, שהוא לא ביישן, שהוא לא רחמן, צריך לעשות בדק בית טוב אם הוא מבני בניו של אברהם אבינו. אני שכנתי את השיעור הזה, שאלתי את עצמי, הרי יש אנשים שבלב שלהם הם לא אומרים את זה, כן? הם חושבים שהם בשורה ראשונה בגן עדן. הם חושבים את זה, אני יודע. יש כאלה, כן? תשאל את השכנה שלי, הרב איזה צדיקה אני, תראה מה אני עושה, תראה מה אני זה. לא צריך לשאול את השכנה, צריך לשאול את השכינה. אני אתן לכם טיפ. תיקחו אותו איתכם. וזה יהיה המדד של השיעור הזה. כל פעולה שאתם הולכים לעשות אותה אי פעם בחיים, כל פעולה, תשאל את עצמך, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא עכשיו שאני אעשה את זה? הקדוש ברוך הוא היה שמח במה שאני עושה? הקדוש ברוך הוא שמח עכשיו שאני הולך לעשות את מה שאני עושה? ועוד פעם אני אגיד את זה, אני אוהב את כולם. אני אוהב את, ממש את כל מי שבא לשיעורים שלנו. אחד ושלום, אין לי בעיה עם אף אחד. אומרת בוריה הצדיקה לרבי מאיר בעל הנס בגמרא, אמר לה, יש בריונים מצערים אותי, אני רוצה להתפלל עליהם שימותו. אמרה לו, לא, מה אומר דוד המלך? איתמו חטאים מן הארץ ולא חוטאים. כל מי שמגיע לשיעורים שלנו, אני רוצה שהחטאים ילכו ממנו, לא שחד ושלום יקרה לו משהו. כי הקדוש ברוך הוא חס על כבודן של רשעים. הקדוש ברוך הוא חס על כבודן של רשעים. אומרת הגמרא שרבי עקיבא, לא כתוב בתורה, בכל התורה, מי זה המקושש? כתוב המקושש. המקושש זה שחילל שבת, פעם ראשונה, יהודי הראשון בעולם שחילל שבת. לא כתוב מי זה. בא רבי עקיבא וגילה שהמקושש זה צלופחד. אמר לו רבי יוסי, עקיבא, עתיד אתה לתן את הדין. לא כתוב מי זה. למה גילית? מה שתורה לא גילתה, הקדוש ברוך הוא חיסה. מי אנחנו שאם בן אדם עשה חס ושלום טעות, נפרסם את זה עכשיו, בכל החוצות, בכל הקבוצות. הקדוש ברוך הוא כתוב בגמרא, חס על כבודן של רשעים. לא כל שכן שאתה צריך לבקש אישור מבית דין לפחות, לפני שאתה עושה איזה מהלך כזה. מישהו עכשיו עשה איזה קטע לא יפה, קטע מכוער מאוד, הכי מכוער שאתה יכול לחשוב. למה אתה מפרסם את זה? אם הוא יחזור בתשובה פעם מזה, אתה אכלת אותה. אתה נשארת עם בן אדם שמלבין פני חברו ברבים, שיורד לגיהנום ולא עולה. אומרת הגמרא, בבבא מציעא דף נ"ט, זה יותר גרוע מאשת איש אפילו. כי אשת איש אפשר לעשות תשובה. אבל איך עכשיו תעשה תשובה אם הרסת מישהו? אם הרסת לו את כל החיים, לא ולמשפחה שלו. זה יותר גרוע מהכל. עם ישראל תבוא בו חסד. עם ישראל תבוא בו גמילות חסדים. לאהוב אחד את השני, לכבד, לא משנה איך נראה מי, הבן אדם שעומד מולך, חילוני, רחוק, לא משנה מי. קל וחומר אם אתה בן אדם שחובש כיפה, אתה צריך לאהוב ולכבד הרבה יותר. כי אתה מייצג את הקדוש ברוך הוא בעולם. היום אנשים רבים ברחוב, במקום שתפריד, מה בן אדם עושה? מוציא טלפון, מתחיל לצלם. אתה משוגע? הוא הולך לרצוח אותו, תפריד, באמצע הכביש. מישהו בא ודפק למישהו את הכסדה בתוך הראש. שלושה אנשים מהסביב שלהם צילמו את האירוע, תפרידו, חמורים. איפה החסד? למה זה נעלם לנו? למה זה עבד לנו? אומר הקדוש ברוך הוא, על מה עבדה הארץ? על עוזבה מתורתי. תראו מה הנביא אומר, על מה עבדה הארץ, על מה הולכת לעבוד כל המדינה הזאת, על זה שעזבו את התורה. אם אישה הייתה יודעת מה קורה שהיא מדברת על חברה שלה לשון הרע, שהרמב״ם, לא אברהם אמר את זה,
הרמב״ם פוסק להלכה שמי שמדבר לשון הרע על חברו, אין לו חלק לעולם הבא. הוא הרס לו את החיים. אבל מה עשיתי? עדיף תאכל 500 קילו חזיר ביום ואל תדבר על מישהו מילה אחת לשון הרע, אומרת התורה. כי חזיר אפשר לעשות וידוי ביום כיפור, השם יתברך מוכל. אבל אם עכשיו ברשתות החברתיות ביזית, הרסת, רמסת, בקבוצות בוואטסאפ, חירפת למישהו את החיים, איך תתקן את זה עכשיו? לפעמים אתה רואה בוואטסאפ, הודעה עברה פעמים רבות, פעמים רבות עברה ההודעה הזאת. איך תחפר על זה עכשיו? על מה? על זה שהרסת למישהו את החיים. לא ריחמת. איזה מישהו תפס, דיברתי איתו. אמרתי לו, תגיד לי, למה אתה מלווה בריבית? הוא אמר לי, אני עוזר לאנשים, רבנו. אמרתי לו, לאיזה אנשים אתה עוזר? אמר לי, מה, עדיף ילכו למישהו אחר? ב-8%, אני מביא להם ב-5. מה, זה לא טוב? זה לא חסד? תגיד לי, אני אומר, אתה צוחק עליי? אתה רציני שאתה אומר לי את זה? אם אתה כזה צדי גדול, תיתן לו בלי ריבית. אם אתה כזה בן אדם ענק, אז תעזור לו בלי ריבית. אתה כזה חונן דל, כמו הקדוש ברוך הוא. אבל עשית אותו דל, עשית אותו דליל, את הבן אדם הזה. הרסת לו את החיים. עשית אותו כנושה, כל יום אתה רודף אחריו, אתה מלחיץ אותו בטלפון. הרסת לו את הבריאות. ואתה חושב אתה צדיק. לא סתם, לא אני אמרתי את זה, הגמרא אמרה את זה. לא סתם, כתוב בגמרא שמי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים. לא קם בתחיית המתים, הוא כופר ביציאת מצרים. למה? מה הוא אומר? אז מאיפה פרנסה רבנו? אתה חושב שאתה מפרנס את עצמך. פה הבעיה. הוא כופר בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל. 3 פעמים בתורה זה כתוב, אל תהיה לו כנושה. ונשך לא תשיך לאחיך, תעזור לו. אתה רוצה לעזור? תעזור לו. מהמצווה הכי גדולה בתורה, עשית את זה עכשיו לעבירה הכי גדולה בתורה. ואתה חושב שאתה צדיק גדול. בואו תקשיבו רבותיי. אומרת הגמרא במסכת כתובות, ולפני זה זה כתוב גם במסכת גיטין, 3 עשירים היו בירושלים. נקדימון בן גוריון, קל בסבוע וציצית הכסת. זה השם שלהם, 3. היה להם כסף לפרנס את ירושלים, 3 לבד, ל-22 שנה, הגמרא אומרת. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם עכשיו. תקשיבו. יום אחד אחרי כמה שנים, 3 נפטרו מן העולם, ולנקדימון בן גוריון הייתה בת, קראו לה מרים בת נקדימון, זה היה השם שלה. הגמרא מספרת במסכת כתובות בדף ס"ו, שיום אחד רבי יוחנן היה רוכב על סוס, ורואה אישה מחפשת בגללים, חוץ מכבודכם, של בהמות, שעורים, אוכל. אמר לה, ביתי, מה את עושה? אמרה לו, רבי, פרנסני, אין לי אוכל. הוא מסתכל עליה, וואי, אתה בת של נקדימון בן גוריון, מה קרה? איך הגעת למצב הזה? רבי פרנסני, אומר רבי יוחנן, ואני, כתבתי לה בכתובה שלה שהתחתנה, שאם היא מתגרשת מהבית של אבא שלה, לא מהבית שלה, של החתן, של אבא שלה, 2,000 דינרים של זהב. איך הגעת למצב הזה? אומרים חכמנו ז"ל, תדע לך, זה בגלל שאבא שלה לא נתן צדקה מספיק. הוא נתן צדקה, אבל לא מספיק. למי הזהירו את העונש? לילדים שלו. מישהו רצה פעם ראיה מהתורה שהילדים אוכלים אותה בסוף? אבל זה מעשה טוב צדקה. נכון רבנו? אתה נותן למישהו צדקה, זה לא מעשה טוב? זה מעשה טוב צדקה. איך היא קיבל? למה הוא קיבל איזה עונש? עכשיו תעשו בין בנו של קל וחומר בראש. אם מישהו עושה למישהו מעשה רע, אבל רבנו, אני רואה חיים באושר, מרצדסים, ויש להם וילות, ויש להם זה. חכה. שוויה, שוויה, לאט לאט. הקדוש ברוך הוא, זה לאט לאט. זה לא סתם הדברים האלה, רבותיי. אם הבת של נקדימון בן גוריון קיבלה עונש על מעשה צדקה שאבא שלה עשה לא ראוי, במקום 10,000 שקל, שהוא היה צריך לתת, הוא נתן 100 שקל.
טוב, זה גם צריך 100 שקל, אבל בשביל הכבוד שלו ובשביל הכסף שלו, זה לא היה מספיק. הוא צריך לתת עוד. הוא צריך לתת עוד טיפה. הוא קיבל לזה עונש. מי נענש? לא הוא, הילדים. מי שואף את הילדים שלו, רבותיי, ואני אומר לכם את זה מכל הלב. ושוב פעם אני אומר, לא באתי לפגוע פה באף אחד. תפסיקו לעשות לאנשים אחרים מעשים רעים. תפסיק לחשוב שאתה צדיק גדול. תפסיק עם המעשים הרעים שלך, שאתה מוריד אותך ואת כל האהובים שלך לשאול תחתית, כמו שדוד המלך אמר, ויסנה את הברכה ויואב את הכללה. אתה אוהב את הכללה? ויהיו בניו יתומים ואשתו אלמנה, כי יען אשר שכח לעשות חסד. הוא כולה שכח לעשות חסד. תחשבו מה יקרה לבן אדם שרק שלא עושה חסד, שגוזל, שהורס, שחומס, ששובר לאנשים את החיים. אבותיי, קהל קדוש, אני מבקש ממכם, אם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מהשיעור הזה, זה לעשות אחד עם השני טוב. עם מי? קודם כל, גומל נפשו איש חסד ואוכר שערו אכזרי. אל תעשה גמילות חסדים בחוץ, תעשה גמילות חסדים עם השאור שלך, עם השאור, עם מי שקרוב אליך, עם האחים שלך. מתי התקשרת פעם אחרונה לגיזתך, לגיסה שלך? הכל בסדר? חסר לכם משהו? האוכל במקרר יש, יש לילדים מה ללבוש, אבל לכולם הוא עוזר, לכולם הוא נותן. אח שלך קרוב אליך, אז התקשרת אליו? התקשרת לאחותך לראות אם היא צריכה משהו? ברוך השם, השם בירך אותך באושר, בהרבה כסף. אומר, ואוכר שערו אכזרי. אל תהיה אכזרי למי שקרוב אליך. אני אהיה ביתך קודמים. מי שקרוב אליך בבית, קודם כל הוא. מי שצריך עזרה זה קודם כל הוא, תעזור לו. אחרי זה תהיה צעדי גדול של כולם. אחרי זה. אתה נותן, עושה גמילות חסדים? אשריך. הקדוש ברוך הוא מת על זה. אבל תבדוק קודם כל אצלך בבית. לפני שאתה עושה גמילות חסדים עם כולם. עם אח שלך, עם אדם שלך. אתם לא רוצים לדעת איפה הייתי היום. הייתי בבית חולים במרכז הארץ. בחיים אני לא הולך לבית חולים. סתם ככה. פשוט מישהו ביקש שאני אבוא, אז באתי. אמרו לי, רק אתה יכול לעשות פה שלום. אמרתי להם, אני אלוואי, והשם יזכה אותי לעשות שלום בין האמא על ארז דווי. האחים רבים על כסף. על אש, איזה אש, איזה שנאה, אתם לא מאמינים. האח אומר, האח הגדול, הבכור אומר לי, אני מוותר. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא לא ישכח לך את זה אף פעם, תזכור מה אני אומר לך. רבנו, יש שם הרבה כסף, הרבה. הוא אמר לי, אני מוותר, אני מוכל. העיקר שיהיה שלום. אתם לא יודעים איזה משפחה, אז אני לא רוצה להגיד. שלא חז ושלום יקחו את זה לכל מיני מקומות. אני לא רוצה לרמוז. הם לא יודעים כמה כסף. הוא אמר לי, אני מוכל, רק שלא לי בלגן עם המשפחה שלי. אבא נפטר, לא נתן לי כלום, בסדר, קיבלתי את זה. אחיות שלי, אחים שלי קיבלו, מצוין. אבל אני מוותר. אמרתי לו, תדע לך שהקדוש ברוך הוא לא ישכח אותך, ואם אתה לא תקבל, הילדים שלך יקבלו. לא אני אומר את זה, התורה אומרת את זה. מי שמבטר אף פעם לא מפסיד. חתכו אותך בכביש, תוותר. ראיתי מישהו, הראו לי איזה סרטון, חתך אותו אופנוע, הוציא עלה מהאוטו, והוא זה, מה זה רבותיי, מה קורה פה? מה קורה פה? מה קורה פה? אנשים השתגעו. השתפשה עליהם דעתם. פעם משם היה בא וחותך אותך, אמרו לו, סליחה אחי, להתראות, ביי, סליחה נשמה, אני מצטער. מי אתה? מה אתה? מה אתה זה? מוציא טלפון, טק, טק, אל תדאג, תראה מה... מה קרה? רבותיי, אני שמח שאני מדבר פה מול כזאת כמות יפה של אנשים, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. אני שמח בזה. ואני רוצה שכל אחד ייקח מהשיעור הזה את הדבר הכי טוב, הכי טוב, להרבות גמילות וחסד עם האנשים הקרובים אליך, קודם כל. שאלו את רבי אליעזר בגמרא, תלמידים שלו, רבנו, איך ננצל מחבלו של משיח?
יבוא משיח, איך ניצלים? יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. ככה ענה להם. עכשיו אתה מחליט. אם אתה זורק לחבר שלך חבל תליה, תלה את עצמך, או שאתה זורק לו חבל הצלה. זה חבלו של משיח. אם בדור האחרון אתה תזרוק לו חבל הצלה, תזכור את זה. זה מה שיהיה בסוף. וזה מה שיהיה באחרית הימים. אנחנו נמצאים עכשיו בחושך גדול, אני יודע את זה. המצב לא ברור, המדינה לא ברורה, העולם לא ברור, כל שנייה אתה רועד מכל הכיוונים. אבל אני אומר לכם, שמי שיעסוק בתורה, במצוות, בגמילות חסדים, ינצל. ינצל רבותיי. אני מקווה שבעזרת השם, אני לא רוצה, אני בדרך כלל לא מדבר כל כך הרבה בהזכרות, אבל ביקשו שאני כן אדבר, ואני כן אגיד את הדברים, והכנתי את השיעור הזה במיוחד, ואני רוצה שבעזרת השם, בעזרת השם, תיקחו על עצמכם, לא לכבודי, אני רק באתי סך הכל להגיד מה שהקדוש ברוך הוא אמר. זה הכל, זה התפקיד של הדרשנים בארץ, של הרבנים, לבוא ולהגיד מה שהקדוש ברוך הוא אמר. להכניס ספר תורה זה דבר גדול, אבל להגיד מה שכתוב בתוך התורה זה דבר הרבה יותר גדול. אני רוצה להודות לקסם הצדיקה שהזמין אותנו לפה, ביחד עם אשתו של המנוח, שהקדוש ברוך הוא ישלח לה נחמה גדולה בעזרת השם, ורפואה שלמה. בעזרת השם ללידה קדה כתרנגולת בעזרת השם, שיזכה אותה לכל הברכות ולכל הדברים הכי טובים שבתורה הקדושה, ושנזכה כולנו לאהבת תורה, לגמילות חסדים, לאושר גדול, שנזכה מהשיעור הזה להפסיק לעשות רק רע, אחרי זה נתחיל לעשות לאנשים הרבה טוב. הקדוש ברוך הוא יזכה את הנשמה הזאת של שר בן אילנית. שער ציון בן אילנית, למשפחת בוארון. הקדוש ברוך הוא יזכה אותו בעזרת השם, בזכות השיעור הזה, לעלות מעלה, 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 בכל העולמות. יזכה אותו לנחת רוח גדולה. ואני בטוח ב-100% שכל מי שהיה שותף לערב הזה, יזכה לראות ישועות גדולות, כי אין דבר ענק שעומד כמו זיכוי הרבים. מי שמזכה את הרבים בעם ישראל ועוזר לזיכוי הרבים, זה דבר עצום וגדול שאין שני לו. הוא עוזר שבעזרת השם, כל מי שהיה אמון ומימן את כל הצילום ומה שהבאנו לפה, זה בעזרת השם יגיע לאלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. ושתודה רבה לכם שהזמנתם אותי וששמעתם לי. ואני בעצמי התחזקתי מהשיעור הזה מאוד. אני מקווה שעשינו את מה שמוטל עלינו ובאנו, ואולי אפילו במעט באנו וחיזקנו. אני מודה לכם מאוד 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 על זה. כל מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר לעשות את זה בטלפון 052-977-1033. נגיד הטלפון שוב, 052-977-1033. אני מבקש לא לצאת, יש עכשיו תפילת ערבית ואחרי זה סעודת מצווה, אז שכל הקהל יישאר פה. בעזר השם אנחנו מפה הולכים לעוד שיעור. שהקדוש ברוך הוא ישפיע לכם ברכה, שפע, פרנסה טובה, ושנזכה לשמחות טובות, ישועות ונחמות, בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר קדיש.